תגיד לי. מה העניינים? אני באתי כי שמעתי שיש אוכל טוב, זו הסיבה היחידה שאני הסכמתי. זאתי... יש לה שם שקוראים לה מלכה, באוכל, נאמבר וואן. יש אנטריקוטים, יש קבאבים עבודת יד. אין קבאבים בעבודת יד. חם! מזל שבאתי, יהיה מה לאכול. יהי רצון מלפני אלוקי השמיים, בזכות מוצאי שבת קודש. מי שיוכל מהשיפודים האלה בבית של שיהיה פימפמבויים, יהיה לו פרנסה טובה, בריאות, אריכות ימים, כל אשר יעשה יצליח. יהיה לו שפע וברכה, אמן כן יהי רצון, ולומר אמן. ובן זכר. ובן זכר, בעזרת השם, עד שנה הבאה, אמן כן. לא מיואש מזה ש... תראה מה שיהיה בנה מהסדרה, ואנחנו קיבלנו את 40 שקל שלנו. מה זה טוב? שלושה חודשים העמיד פה אחוזה. מה? אחוזה, תפילו הווייז לא מגיע אליה. אני עכשיו רוצה תלב ללכת לשכן, בכל מחיר אני קונה את הבית הזה, אני מוציא אותו. כמה שווה אני נותן עוד מיליון שקל יותר, אני רוצה להיות שכן של שיהיה, לא יעזור. חבר'ה, חבר'ה, רגע, רגע, מנגול צווינגי פוטוש קש, משחקים בכדור רגל, כאן אצלנו כאן מגרע. הם גרשו משם בכ איך עושים את זה? מדובר בשחקן, הפועל ג'לג'וליה, אבל צ'לסי צלצלה, אני בנוי. השחקנים שבאמת יודעים לשחק זה תום קשתי, דומינגס וסלוצקי, רון שובל מצוין. יש שלושה, מלר, שנפצע ביום הראשון הוא נפצע, היה גמור כמעט כל המחנה אימונים. קובי עוז, שמה זה בא, לא הבין, לא ידע כלום. והשלישי זה זה, זה זה. הוא בא לקסמים ולא בנה על הכדורגל. למה אתה חושב שרון שובל שר לתום קשתי במקלחת, אתה גדול, אתה גדול, אתה גדול? האמת שתום קשתי באמת גדול. כן, לא יברך טוב בהרבה דברים. כל הסדרה הם אף אחד על השני, נגיעות, עניינים, החליפו בשמים, קרמים, רק מחמאות, וואו, איזה יפה אתה, איזה אינטליגנטי אתה, איזה מתוק אתה, איזה... אתה נראה טוב, אתה... שמע, שישכבו וזהו. אתה לא נבוך לעמוד לידי כשאני כזה פצצת מין מתקתקת? האמת, אני קצת נבוך, ואני מודה, אני אפילו מתרגש. השערות עומדות לי אם אתה לא שם לב. רק השערות? אתה לא מביא... לאט לאט. למה אתה יושב פה כשכולם שרים וכולם משתוללים? למה אתה לא משתתף? לא, אני משתתף באופן לא פעיל בשירה, אבל כי כל אחד יודע לעשות את העבודה שלו. אני אוהב את השירים המיינסטרים, לא רק מזרחים. ביונסה. ביונסה, תן לי קריסטינה אגילרה. זה אני מכיר את המילים פרפקט. פה אני מסתבר במילים, לא רוצה להגיד את המילים. בלי פלאפון ומלבורו, אתה לא ארץ אמיתי. אני ארץ חצי. אמא שלי תימניה, אבא שלי אשכנזי. אני חצי ארץ. חצי ארץ, חצי אליטיסט. אני לא יכול יותר. חברים, אם ימשיכו שירי יום הזיכרון, אני מדליק פה נר. תשימו מיד משהו עם כפיים. שיהיה לזה רק המשכיות, חבר'ה, למה זה באמת ההצגה הגדולה בעיר. לא נורמלי, אשר נוסע לי, משקעת לי את הלב. זה לא נורמלי, אשר אני יודעת כל כך אוהב. אולי! גולסטאר!